עמוד כף. כתוב בית. מונה כאן את שלושת הפתרונות לבעיות שמתעוררות ועלולות להתעורר במדינת ישראל העומדת לקום. אומנם הוא כתב את זה בתף רש עין ג' 30 שנה לפני קום המדינה, אבל צריך תמיד להכין מראש, והניתוחים האלה שנכתבו לפני 110 שנים הם עדיין נכונים ואמורים, עשויים להיות נכונים עוד הרבה עשרות שנים, אולי מאות שנים. כאמור, ספר הזה הוא ספר מסילת ישרים של המדינה, ספר אורות. זה ספר מסילת ישרים של תחיית האומה הישראלית. וכמובן, ספר מסילת ישרים זה בנוי על ספר מסילת ישרים הקודם, עליו שזה לא מצוטט כל עמוד. עוד לא אמרנו כלום, יש לו כבר שאלה. מה השאלה? מה ההבדל בין תחיית האומה לבין מדינת ישראל? טוב, תחיית האומה זה מהלך כללי, רוחני, פנימי. הביצוע המעשי הוא הקמת המדינה. אבל הנה חינמי. זה, אלה דברים קרובים. אלא שבזמן הרב קוק לא הייתה מדינה. וזה היה חזון רחוק מאוד. אלא הייתה תנועה. גם תנועה זה בעיה. אבל בזמן הרב סיודה הוקמה המדינה. וגם לפני 35 שנה, לפני קום המדינה, היא כבר הייתה פה, בדרך הקרובה. אנחנו רואים היום שיש מתחים במדינה, קשה להקים כנסת, להקים ממשלה, וגם עכשיו יש מתחים. המילה עכשיו מיותרת. מתחים היו לכל אורך הדרך. מאז קום המדינה ולפני קום המדינה. אז ראינו כבר את הפתרון הראשון, את הנקודה הראשונה, לא לחשוש שהמדינה זה תביא, זה היא תביא החלשה רוחנית. שזה עדיין החשש היום של החרדים. צריך תורה, המדינה זה לא תורה, זה יכול לקלקל את התורה. אם כי יש, לא כל החרדים אותו דבר, יש חרדים קיצוניים, כגון סאטמר או חב"ד, שהם ממש נגד המדינה, לא נגד היהודים, ויש חרדים, איך אומרים, מתונים, כמו הרב עובדיה יוסף, אם המדינה עוזרת לתורה, ישיבות, בתי כנסת, חינוך דתי,
אז הוא בעד המדינה. אם המדינה לא עוזרת, אז הוא לא בעד המדינה. אז זה דיברנו פעם הקודמת. עכשיו אנחנו דנים בנושא אחר, והוא תחיית האומה הכוללת כל הזרמים. יש זרמים בעם ישראל, לא מהיום, וצריך תחיית האומה שכוללת את כולם. חצי וויכוחים וכולו, מכירים את זה. חורבן בית שני, שנאת חינם. שלוש צבאות שלחמו נגד הרומאים ביום, ולחמו אחד נגד השני בלילה. שנאת חינם. גם בית שני. אחד מראשי השלטון קורא את ברית עם הרומאים, אחד קורא את ברית עם אחרים. זה עושה מתחים. ידוע. בית ראשון, שתי ממלכות. עם מלחמות ביניהם. במלחמה אחת נהרגו 500,000. ידוע. יש זרמים שונים. אני לא מדבר שבות השופטים. כל שבט הוא מדינה לחוד. שלטון מרכזי לא היה. כל שבט יש לו שלטון שלו, צבא שלו. שבט אחד היה מותקף על ידי האויב, שאר השבטים ישבו בשקט. שירת דבורה, ביקורת. ראובן, הם לא באו לעזרת העם בגיבורים. או נפתלי, או כל הכבוד. הוא הלך לעזור. שאול המלך, אחדות. דוד המלך. אחר כך שוב, פילוג. לכן צריך לבנות איזו שיטה. איך להביא אחדות. תפרש עין ג' קונגרס הציוני. פילוגים עצומים. כולם מזכיר רוצים מדינה. אבל איזו מדינה? דתיים חילוניים. אנחנו רוצים מדינה דתית. אנחנו רוצים מדינה חילונית. יש גם באמצע. אנחנו רוצים מדינה. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. זאת הייתה הצעה של הרצל. נשאיר הדת, מדינה דתית ואנטי דתית בצד. מדהימה. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אבל ההצעה הזאת לא התקבלה. כי הרוב היו חילוניים. הם רוצים מדינה חילונית, נקודה. הרב ריינס, פשרה. יהיו שני זרמים בתנועה הציונית. זרם חילוני חילוני, והוא זרם דתי. בתי ספר חילוניים, בתי ספר דתי. חתחילה, מה זה שני סוגי בתי ספר? מה? שכל הילדים ילמדו יחד. שלא יהיה פילוג כבר מכיתה א'. מה זה פה? אז זה סוג אחד של בתי ספר, אין בעיה. אבל מה ילמדו? תורה? או כפירה?
שלה. בני דברה, שני סוגי בתי ספר. הקימו צהל, פיצוצים. שבת, קיבל פקודה בשבת, כן, לא. אז יש אמרו, יאללה. נקים שתי צבאות. צבא דתי, צבא לא דתי. המתחים האלה בצבא הזה עד היום, כידוע. בנות, כן, לא. לא, אמר בן גוריון. עם אחד, מדינה אחת, צבא אחד. אמר רב גורן, הוא צודק. צבא אחד. גם הקמנו מדינה אחת. לא שתי מדינות. רעיון. מדינה חילונית, מדינה דתית, וכל הבעיות נפתרות. אפשר גם מדינה ימנית ומדינה סולנית. כן. וגם מדינה של אשכנזים ומדינה של ספרדים. פלוס מדינה של תימנים ועוד מדינה של אתיופים. ומדינה של קפיטליסטים ומדינה של עניים. עם כל מיני קומבינציות, זה יוצא 28 מדינות. היה רב אחד, גאון גדול, יש התכתבויות, הרב קוק, הרב הירשנזון, היה לו הרבה רעיונות, אז זה כבר לא... הייתה הסתייגות גדולה בארץ, נסע לאמריקה, הוא אמר, זהו, ארצות הברית, לא יודע אחר כמה, 48 מדינות, כל מדינה עם החוקים שלה, נכון, בארצות הברית לכל מדינה יש חוקים שלה. מושל שלה, חוקים שלה, וזהו. והאידאל, איפה זה כתוב בתורה? הוא אומר, כל שבט, כל שבט מדינה שלו. ויש חוקה בארצות הברית שמחייבת את כולם. אותו דבר, בארצות הברית היו ויכוחים. מדינה אחת או שתי מדינות. צפון ארצות הברית, דרום ארצות הברית. זאת אומרת, לא. בצפון ארצות הברית ובדרום, שכחתי את השם. מדינה שנייה. פה אין עבדות, פה יש עבדות. עבדות זה דבר כלכלי כבד. עבדים. יוניון. למטה, יוניון. מלחמת אזרחים. 700,000 הרוגים. הדרומיים היו חיילים הרבה יותר אמיצים. הרבה יותר חזקים וכולו. אבל הצפוניים הייתה טכנולוגיה, רכבות. יש קרב פה, שם כדאי, כל הרכבות, יאו, צבא, רכבות, רכבות, רכבות. דרום, ארצות הברית, לא היו רכבות, כמעט שלא. הם ניצחו בגלל הרכבות. זה טירוף. 700,000 הרוגים. שתי מדינות, מדינה אחת. לאור כל זה, אני לא מדבר אוקראינה. יש פרו-רוסים באוקראינה, פרו-מערביים. הייתה מלחמת אזרחים שם, לפני 10 שנים, עקובה מדם. וגם עכשיו. דומה. אז מה שיש מתחים מדינת ישראל, עשו הפגנה וחסו את הכביש לשעה. זה גרושים, זה שוד. גם זה מפריע, נכון? אחד גנב לשני,
100,000 שקל, אחד גנב 10 אגורות, אבל זה, אני רוצה את הכסף שלי. בסדר, לא... איך אומרים? פרופורציה. לכן, צריך לפתור את הבעיה הזאת. תחייה שכולל את כל הזרמים. לא להקים מדינה. מה היה בסוף? איך תהיה המדינה? טוב, אז הרב ריינס אמר, בסדר, חינוך דתי, חינוך לא דתי, כשרות, לא כשרות. שני זרמים. אבל, תכלס, ניסויים על פי התורה, ובא לגן. צהל, אוכלים כשר או לא? שבת, תחבורה או לא? חינוך, דיברנו. 4 נקודות. חינוך, שבת, כשרות, נישואין. ממחד גירושין. סטטוס קוו. המצב נשאר אותו דבר. נחליט אחר כך. עכשיו אין לנו זמן, מלחמת עצמאות, נחליט אחר כך. עוד לא החליטו. אלא יש מקרסמים את הסטטוס קוו פה, יש מקרסמים פה. מעניין, במדינה הזאת. אבל ככה זה בכל המדינות. רק שמדינות אחרות, כמו באוקראינה, זה מלחמה. ובסוריה, 500,000 הרוגים, 3,000,000 פליטים, 8,000,000 מגורשים מבתיהם. יצאנו בזול פה, כי יש הרבה אהבת ישראל, אבל הרב סעודה צודק שצריך לתקז עצה מראש. איך פותרים את הבעיה הזאת? שוכנעתם שכדאי ללמוד פה 8 שורות. זה יצרתי מתח, מתח. עכשיו מי שרוצה המשך השיעור, לשלם 10 אגורות, כי זה ככה עושים. טוב, מתוך התבררות, יסודותיה הפנימיים של עבודת התחייה, בהתאם להשתלשולה היסטורית, תתברר הערכה וההתייחסות הנכונה של זרמי הפוליטיות והמעשיות, הציונות וחיבת ציון, זרמי הנחל האחד, תחיית ישראל בארצו. אתה מתלבט, אומר יש הרבה זרמים. התייחסות נכונה, זרמי, יש זרמים. הפוליטיות והמעשיות, למה היא זה? איך יהיה הפוליטיקה? פועל, ציונות, וחיבת ציון. איך, איך? פשוט. כדי לענות לשאלה הזאת, צריך לענות לשאלה מקדימה. תחייה. אבל מה היסוד הפנימי של עבודת התחייה? יכול להיות תחייה בלי עבודה פנימית, בלי יסוד פנימי. הדבק, מה הדבק? אולי הדבק הלאומי הוא כלכלי? עושים לחם. אולי הדבק הוא ביטחוני? להתאחד. כמו שאמרו האמריקאים במלחמת העצמאות נגד הבריטים, כי בהתחלה האמריקאים היו קולוניות של אנגליה, אבל האנגלים זלזלו בהם ולא התנהגו יפה.
אבל גם שם היו הרבה זרמים. אמר בנג'מין פרנקלין, אנחנו צריכים להיות תלויים זה בזה, אחרת נהיה תלויים זה על יד זה. הבריטים יחסו אותה. כלומר, צריך אחדות צבאית, אחדות ביטחונית, אחדות ארגונית. אם נריב, זה יפריע. חבר'ה, יאללה, נסתדר בינינו. למה? כי זה טוב. קוראים לזה מדינת כל אזרחיה. מותר מדינת ישראל כל מיני אזרחים. יהודים, נוצרים, מוסלמים, דתיים, חילונים, מה שאתה רוצה, ונסתדר. מי מארגן את הסדר? הבגץ. זה שלי, זה שלי, בגץ. יש מדינות, שחררתי, יש גם מדינות, מה שמדביק ביניהם זה רשע, כמו גרמניה. גם בגרמניה היו הרבה מדינות. איחוד גרמניה. כל המדינות התאחדו. גם איטליה. איחוד איטליה. בכל המדינות זה קרה. איחוד. כל המדינות היו פה, פירו, פרובינציה, התאחדו. אנגליה וסקוטלנד, עוד לא התאחדו. היו מלחמות, לא, זמנים לא רחוקים. אבל מה היסודות הפנימיים של עבודת התחייה? גם נישואים. אפשר להתרתן בשביל מסיבות כלכליות. כן. אני עשיר, אני מתחתן עם בחורה עשירה. ככה יהיה לנו המון המון הצלחה כלכלית. מה, התחתן עם ענייה? מה? או אני מתחתן בשביל הנאה הדדית. הגוף שלך מוצא חן בעיניי. יוצא טוב. גם הגוף שלך מוצא חן בעיניי. יאללה. נהנה. או הנאה רגשית. אני אראה אותך. אני נמס. וגם היא חושבת עליי, היא נמסה. כמו שאומרים, יש יותר מדי מלח באוכל. הטבחית מאוהבת. זה מלח? היא חולמת על אהובה. הטבחית. יכול להיות. חיות שמתרתעים פוליטית. אני מלך פורטוגל, מתחתן עם נסיכת ספרד. ככה. יהיה. רעיון טוב. חלק גדול של צרפת היה שייך לאנגליה. כי מלכת נסיכת צרפת התרתנה עם מלך אנגליה. ככה זה הולך. זאת אומרת, המדינה היא רכוש הפרטי של המלך. אז האנגלים שלטו. כמה ז'אן דארק, גיבורה לאומית, לזרוק את האנגלים. והצליחה. כתוצאה מזה, דנו אותה כמחשפה וסרבו אותה. אז היזהרו, חבר'ה. פוליטיקה זה קשה. מה הדבק? כן. למה צריך להתייחס ב... מה? כדי לברר מה הדבק, למה צריך להתייחס להשתלשלות ההיסטורית? איך אני יכול לדעת מה היסוד הפנימי של עבודת התחייה? אנחנו רוצים להקים את עם ישראל לתחייה. כן. אנחנו מפוזרים בגויים, רוצים להקים לתחייה. בשביל מה? אתה אמריקאי יהודי, אתה אנגלי יהודי,
אתה גרמני יהודי, אז אתם יודעים מה, מה, בשביל מה אני צריך תחייה? בשביל מה? השאלה הזאת היא לא תיאורטית. יהודים באמריקה מרגישים אמריקאים. We are Americans. Before everything and after everything, we are Americans. אלא הוא אמריקאי, יהודי. רפורמי, חרדי. זה לא חלום. מה שאני אומר פה, לצערנו, זה מציאות. היהודים בגרמניה הרגישו מאוד מאוד גרמנים. דיברו גרמנית ותיאטרון גרמנית ותרבות גרמנית וכלכלה גרמנית וצבא גרמני. חוברות של רבנים צבאים בצבא הגרמני. התלהבות במלחמת הקודש של גרמניה, אתה יכול לחשוב שזה תלמידי יהושע בן נון. אחרי השואה כמובן שינו דעתם. הם גרמנים. ויש אזור בצרפת, אלזס, בין צרפת על יד גרמניה. האזור הזה גרמני, צרפתי, גרמני, צרפתי, גרמני, צרפתי. עכשיו הוא צרפתי. אבל האוכלוסייה באלזס, שטרסבורג, מלוז, חלק מהאנשים פרו-גרמנים, חלק פרו-צרפתים. הם יודעים גם צרפתית, גם גרמנית. היו גם אנשים באלזס, צרפתים צרפתים, לא ידעו צרפתית, דיברו גרמנית. יש לי חבר, חבר, זל, מדריך אותי בסניף, מאלזס, סבא אחד בצבא הגרמני, סבא אחד בצבא הצרפתית. אתם מבינים את איזה טירוף? הלכו למלחמה עם גרמנים וצרפתים. איך יורדים לראות? אולי ירגו יהודים. עד כדי כך הם לא. אז היו יורים באוויר. מעל הראשים, בכוונה. טירוף הדבר הזה. טירוף. אז בשביל מה אני צריך תחייה לאומית? בשביל מה? זה שאלה לא רק אז, אלא גם היום. היהודים לא עולים לארץ. גרושים עולים. היה נס, עלו מרוסיה מיליון יהודים. זה בזכות השלטון הקומוניסטי. מושחת, רקוב, לגמרי. אז ברחו מרוסיה, הגיעו לארץ. חלק מהם שהגיעו לפה, התאהבו, נסו יהודים טובים וזה. וחלק היו פה, ברחו, שוב, בברלין, 500,000 יהודים מרוסיה. כי בברלין זה מסודר, פה בארץ זה בלגן וזה, גרמניה מסודר, חרוץ, 500,000 יהודים בגרמניה. עולים חדשים, עולים. יורדים חדשים. כי הם לא עזבו כולם את רוסיה מתוך אידאל. חלק כן, ודאי, הרבה אידאל, אהבת ארץ ישראל. וחלק כי שם בלתי נסבל, וחלק כי שם בלתי נסבל, הגיעו לפה, התאהבו. וחלק לא התאהבו, הלכו. הירידה הכי גדולה מן הארץ, זה יהודים מרוסיה. הם לא מרגישים תחיית האומה. יותר טוב בגרמניה. כל יהודים גרמנים מאז, כמעט שאין. בתי כנסת, כמעט זה. כל שבוע יש דף מכון מאיר בגרמנית. הוא לא מודפס, הוא משמיד על פיס. הוא נשלח במייל לקהילות בגרמניה עם מאמרים שלי.
מתורגמים על ידי רפאל פלאוט. יא! אז כל קהילה יש אחראי, והוא מדפיס, הוא מחלק. אז יש קשר קצת. דוקטור אופנבאך, מקהילה בפרנקפורט אם מיין. אז הוא שואל אותי שאלות מדי פעם. האם אפשר לעשות ליל הסדר לפני השקיעה? כי זה מאוחר. לא יכולים לעבור מאוחר לבית הכנסת. תשובה, כן, אפשר. זה לא אני מגרגלתי את התשובה. התשובה הזאת נשאלה בצהל. אתה מדמה את צהל ליהודים בגרמניה, אני לא מדמה כלום, אני אומר, אפשר. כולם. הם מרגישים שם טוב בגרמניה. אחרי השואה מרגישים טוב בגרמניה. איך קוראים לו? ראש ממשלת ישראל. הוא נסע לגרמניה עכשיו, נכון? היו הפגנות שם נגדו, למה? אתה הורס את הדמוקרטיה. ממש. הגרמנים, יש להם על מה לדבר. איך אומרים? מי שמדבר. לכן, השאלה, למה ניצור תחייה לאומית? מסיבות חיצוניות? מה זה סיבות חיצוניות? שלא ירצחו אותנו? זה ודאי, זה לא, זה נימוק גדול וקדוש. נימוק שני, שלא יבזו אותנו. יהודי בזוי, בזוי. או? יפה מאוד. או אולי יש נימוקים פנימיים. כי אם זה שלא יהרגו אותנו, אמריקה. אמריקה, לכאורה, יותר בטוח מפה. יש פה ושם איזה פוגרום ביהודים, סך הכל, מאמריקה, פה יש אויבים מסביב, יש איראן, יש... אם זה כבוד, יהודים באמריקה מאוד מכובדים. לא? יפה. יפה. היה פעם ראש עיר בניו יורק יהודי. לא, יפה מאוד. אז בשביל מה הוא צריך את זה? עוד מעט ישכנע אותכם לרדת מן הארץ. אין סיכוי. אומרים בו, תלך לשליחות לחוץ לארץ, ללמד תורה השנה. אף אחד לא מסוגל נפשית. לא מסוגל נפשית. חרדים מסוגלים נפשית. לנסוע לחוץ לארץ שנתיים, ללמד תורה, לחזור. אצלנו לא... לא יכולים. פה בישיבה, בכל הישיבות יש תלמידים. מה אם ללמוד שנה מאמריקה, חוזרים לאמריקה? פה אין. חבל. יודעים למה חבל? יש ישיבות מוחזקות על ידם. ישיבה זה הרבה יותר זול מלימודים שם. שם זה לא יודע, $1,300 לחודש. פה הם לא יכולים לבוא. יש אווירה ישראלית חריפה מדי. כמובן, גם במרכז הרב, גם ברמור וכו'. בכותל, ודאי כל התלמידים, אנשים, התלמידים, אבל האמריקאים מרגישים שם בסדר, בישיבת הכותל. ניסינו להקים פה מחלקות לאמריקאים. לא בשביל הכסף, בשביל האידאל. אבל יש פה תלמיד עכשיו. מה? יש פה תלמיד אמריקאי שהוא בא לי כמה חודשים. כן. כנראה הוא לא... הוא לא שפוי. הוא מאוהב במדינת ישראל. נכון, זה נדיר, זה נדיר. לא אמרתי שלא מגיע אף אחד, ואם יש פה... מי שנולד באמריקה, אנחנו מאחלים לו הצלחה.
תחזור לאמריקה, אל תתחיל פה לדבר אנגלית. אז אני צריך, מה היסוד הפנימי? כדי לדעת מה היסוד הפנימי, אחד כתוב בתורה, בתורה, זה לא מעין אותו החילוני מה כתוב בתורה, אבל מה כתוב בהיסטוריה שלנו, אנחנו עם ישראל נולדנו היום, או אנחנו המשך של עם ישראל לכל הדורות? אם אנחנו המשך של עם ישראל לכל הדורות, למה אתה צריך את החיה הלאומית? אפשר להמשיך לגור בגלות, וגם חרדים נמשיכים בגלות, מה, מסיבות אחרות. אז אנחנו, איך להתייחס לזרמים? תשובה, תחיית ישראל בארצו. זאת הגדרה. אנחנו תחיית האומה בארצה, על פי תורתה, זה אנחנו. בלי המילה תורתה. תחיית האומה בארצה. האומה, העם. עם ישראל בגלות, עכשיו גם נתחייה. כי אחת היא תנועת התחייה של האומה הישראלית, השואבת לשוב לבית מקדשה, לנבואתה ולממלכתה ולכל מנור חיי העצמיים הלאומיים הקדושים והשלמים, שראש פסגתה הוא הפוליטיקה הגמורה והשלמה שלה, אשר את אפשרות המחשבה הבהירה הדבר התפתחותה והתגשמותה תוכל למצוא ביישובה המסודר ובגידול חיי הלאומיים הנורמליים בארץ ישראל, יחד עם גידול כוח תרבותה והשפעתה גם כלפי פנים גם בחוץ, ביחס להתעלותו האידיאלית של העולם החיצוני הגדול. משפטים ארוכים, אל תדאגו, אצל הרב קוק לפעמים יש משפט עמוד שלם, רק האורחים כבר נשברו, הוסיפו מדי פעם איזה נקודה ואיזה פסיק. אם כן, אם אנחנו מסכימים שלא נולדנו אתמול, אלא אנחנו המשך ההיסטוריה של עם ישראל, אמר לי, שאל אותי, מפקח משרד החינוך, ממלכתי דתי. הוא אומר, יש מפקחים בקשר חינוך ממלכתי. הם דואגים, הנוער גדל, ריק, מתרבות ישראל, אבל איך אפשר? מאמונת עם ישראל, הבנת עם ישראל. תורה לא מלמדים שם. מה לעשות? היסטוריה. היסטוריה, מה היינו? עכשיו אתם רוצים לדעת מה היינו? הנה היינו. בית מקדש, נבואה. צריך לחזור לנבואה, לא אמרתי מחר. אבל כדי לחזור לנבואה צריך הרבה קדושה. ובית מקדש, לא אמרתי בית מקדש עכשיו, אבל קדושה. זה האומה הישראלית. האומה הישראלית בעבר היא אומה של קדושה, של בית מקדש, של נבואה. זה השיא הגבוה. יצאנו ממצרים כדי להינצל מן המצרים, זה הכל? נכון, זה סיבה טובה. אבל תראו שירת הים. שירת הים, סוס ורחמו, רמה בים, מגיע להם. תביא עמו ותתא עמו, ואך נחלתך, נקדש השם, כוננו ידיך. אנחנו יוצאים ממצרים בשביל בית מקדש. גם לציל. גם בשביל בית מקדש. אומנם לקח עד שלמה המלך, לא זוכר כמה, 480 שנה, משהו כזה, לא משנה. זאת המטרה. לכן, נחזור לקרוא. כי, תגידו, והוא מדבר קצת גבוה, הרב ציודה. נכון, הוא מדבר גבוה. גם הרב קוק מדבר גבוה. אפשר לדבר גבוה, אתה תדבר גבוה, זה ימשוך את העם למעלה. המזרחי, מזרחי, מבדל, ציונות דתית וכו', הם אמרו, צריך לדבר נמוך,
כי אם אתה מדבר נמוך, נסתדר. לא, אתה מדבר נמוך, יותר נמוך, יותר נמוך, יותר נמוך. דתי, דתי לייט, דתי דרגות, איך קוראים לזה? רצף. מה? דתי רצף. צריך לכבד דתי רצף. אחד הוציא חוברת לשבת שעברה, הראו לי. הארגון, תורה, תורה, לא תורה ועבודה. נאמני תורה ועבודה. נאמני תורה ועבודה. יכול להיות דתי רצף. חצי דתי, חצי לא דתי. ודאי אם יש דתי רצף, אנחנו אוהבים אותו. גם חילוני אנחנו אוהבים. גם חוטא ופושע אנחנו אוהבים. גם אבשלום אנחנו אוהבים. גם עשיו יצחק אוהב. אנחנו אוהבים את כולם. אבל זה לא אומר שזה בסדר. זה לא בסדר. השאיפה היא למעלה, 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 למעלה. אלא מה, אנחנו נכשלים בעבירות? ידוע. מי שלא נכשל פה בעבירות, ירים אצבע, ידעתי. תלכו לישיבה אחרת. אנחנו יודעים. אבל זה לא שזה האידאל העליון. צריך למשוך כלפי מעלה. אם כן, אחת היא התנועת התחייה של אומה ישראלית. בתוך השאיפה העליונה הזאת יכול להיות גוונים. חסידים, מתנגדים, אשכנזים, ספרדים, ישיבות כאלה, ישיבות כאלה. זה משהו אחר. זה בפנים. השואפת לשוב לבית מקדשה, לנבואתה ולממלכתה, ולכל מלוא חיי עצמיים, לא פירורי חיים. אנחנו רוצים לחזור אל אותם החיים שהיו לנו אז, חדש ימינו כקדם, זה נקרא תחייה. מה זה תחייה? הוא מת. הוא מת, הוא גם לתחייה. אבל לא אדם אחר. תראה, הוא מת, היה נס, הוא גם לתחייה. זה, אבל עכשיו הוא גוי, אז הוא לא קם לתחייה. לקום לתחייה, אשתי הייתה לחברה, חילונית, בצבא, לא יודע, הילתה על מוקש, הייתה בלי הכרה המון המון זמן, וכשהיא תעוררה, שכחה את הכל. היא לא זכה אפילו את שמה. היא לא ידעה לקרוא, לימדו אותה אלף בית וכולו, הלך יותר מהר כמובן. והיא לא ידעה מי היא, מה היא. אבל הפנקס כתובות. אז היא התקשרה, טלפון. אז היא התקשרה גם לאשתי. ספרי לי מי אני. אמרתי לאשתי, אולי הפעם היא תהיה דתייה. דברי, ליבה. לא עזר. היא קמה לתחייה למה שהייתה קודם. טוב, ניסינו. סיפור מופלט. זה קורה אדם, יש לו תאונה, שוכח את הכל. גם בגמרא, הרב אחד היה חולה, שכח את הכל. תלמידיו החזירו לו את הכל. טוב. הלאומיים, הקדושים והשלמים, חיים קדושים, שראש פסגתה הוא הפוליטיקה הגמורה והשלמה שלה. פוליטיקה שלמה של קדושה, של כמו מלכות ישראל, שלה אשר את אפשרות המחשבה הבהירה על דבר התפתחותה והתגשמותה. איך נעשה? איך נקים ממלכה? איך נקים נבואה בגלות? איך נקים בית מקדש בניו יורק? המשך חוכמה, רבי יוסף רמי דווינסק אומר, יש שחושבים שברלין זה ירושלים, יש שחושבים שמוסקבה, שפריס זה ירושלים. כבר מישהו יסביר להם שלא. זה הוא כותב לפני השואה. תוכל למצוא ביישובה המסודר ובגדול לחיי הלאומים הנורמלי בארץ ישראל. בשביל מה תחיית האומה? רק מסיבות ביטחוניות, כלכליות, כלכליות לא.
יהודים עלו לארץ, הפסידו מיליונים, מיליארדים. הם היו בגלות ויושר עשירים. אלא בשביל זה, זאת המטרה. כי אבל צריך להיות מציאותי, זה לא ככה. אנחנו יודעים שזה לא ככה, צריך סבלנות. אבל יש הבדל בין סבלנות וויתור. ויתור הכוונה, נקים פה מדינה חצי דתית, חצי חילונית. לא, אנחנו חותרים להקים מדינה שהיא ממלכה של קדושה, ממלכת כהנים וגוי קדוש ובית מקדש ונבואה. אבל יש לנו סבלנות, יודעים שזה לא יהיה מחר. כמו הילד הקטן, שובב, מתרוצץ בכל מקום. מה תגיד לו בגיל שנתיים? לא, תלמד תורה כל היום, זה לא הולך. אבל לא שאני מוותר, שיהיה שובב כל החיים. לא, אבל אני מתעזר בסבלנות. אז גם יש לנו סבלנות. יחד עם גידול כוח תרבותה, תרבותה, כוונה רוחניותה, קדושתה, והשפעתה גם כלפי פנים, גם כלפי חוץ. כלפי חוץ זה כלפי הגויים. זה לא הנושא כרגע. אור לגויים. אחר כך נדבר על זה. ביחס להתעלותו האידיאלית של העולם החיצוני הגדול. ריבונו של עולם, הוא רוצה לא רק שעם ישראל יחזור בתשובה. הוא רוצה שכל המין האנושי יחזור בתשובה. לתקן עולם במלכות שדי. כל יום אומרים, מי חיבר נשבר? יהושע בן נון. הוא לאומי, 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 אבל אנחנו אוהבים כל המין האנושי. אבל איך יהיה תיקון על מלכות שדי? מה? יקראו חוברות שלי? לא. אלא על ידי שנקים פה ממלכת.